שנשארתם איתנו לפני 17 שנה גילתה סי בכר, שהיא חולה בטרשת נפוצה. הידיעה הראשונה נשמעה לה כמו גזר דין מוות, סוף העולם, מה לא? מאז הספיקה ללדת שתי בנות מתוקות, לנהל חיים נורמליים, למרות כל הקשיים, ולא חסרים קשיים. נציין שמחר חל יום המודעות לטרשת נפוצה, אז הנה מודעות והנה סי. שלום. שלום בן. איך נודע דבר כזה לבחורה צעירה, בריאה, אופטימית, שהולכת, נראה לי התחתנת או משהו? בדיוק, חודש אחרי החתונה. אוי. בדיוק, ממש בשיא. הייתי כבר אז, ממש הרגשתי שאני הולכת לאכול את העולם. ואז הרגשתי תחושה מוזרה ביד. התחושה התפשטה לחצי גוף. הלכתי למיון, אני ישר אוהבת לחתוך עניינים. ישר למיון. בדיוק, עשו לי את כל הבדיקות ונפלתי על נוירולוגית מדהימה. היא עלתה על זה מיד, ושלחה אותי ל-MRI. וה-MRI זה הבדיקה החותכת ביותר שיש. ואמרו לך בהתחלה יש לך דלקת. הרופא אמר לי, יש לך דלקת, אז אמרתי לו, אוקיי, אז אנטיביוטיקה אני מקבלת, מה קורה? אז הוא אמר לי, לא, יש לך דלקת שלא עוברת. אמרתי לו, מה? איזה דלקת? יש לה שם, משהו שאני אוכל לחפש בספרייה, אז לא היה אינטרנט. זה היה, כן. לפעמים טוב שאתה לא יכול להקיש גוגל ומיד לראות את הצעה שלך. אני אגיד לך מה, אני הכרתי את זה במקרה, עבדתי עם האגודה לטרשת נפוצה והכרתי את השם, את המחלה. ואז הוא אמר טרשת נפוצה וחשכו... עד כמה שהעיניים האלה יכולות להיחשך. לחצי שעה ואז הרמתי את עצמי. ואיך ממשיכים? כאילו, קודם כל, איזה סוג של גזר דין זה טרשת נפוצה? למי שלא מכיר את המחלה. טרשת נפוצה זאת מחלה נוירולוגית, תוקפת בעיקר נשים לצערי, יש גם גברים. היא יכולה להגיע לשיתוק, לעיוורון, name it, כאילו הכל. יש כמובן הדרגה, כל אחד גם מאוד מאוד אינדיבידואלי. זאת אומרת, זה פתוח להצעות הדבר הזה? לחלוטין. ז'קלין דפרה זה טרשת נפוצה? ז'קלין דפרה עשה לנו למחלה יחסי ציבור לא טובים. אוקיי? כי לא הרבה מתים ממנה. זאת אומרת, זה די נדיר. של דניאל ברנבוים, השולמית, אם אני זוכר נכון. אז ישר חושבים טרשת נפוצה, נזכרים בה, לא. אבל זה לא ככה. עכשיו אני באמת... את רוצה יחסי ציבור נהדרים, אני כבר רק רוצה לעדכן. תודה רבה. זה במקרה המקצוע שלי, אבל לא חשוב. כן? מה, איפה את... משרד טכנולוגי. את נלחמת, את נכנסת להיריון פעמיים, זה לא היה קל. נכון. איבדת את אימך לסרטן בדרך. כאילו, כשקראתי אמרתי זה סוג של איוב, לא ציפיתי למצוא אותך עם החיוך הזה כאן. אני אגיד לך מה, אולי זה המזל שלי, שנולדתי בבית לאבא עיוור ואימא משותקת. מבחינתי, זאת אומרת, זאת הייתה המציאות. זה לא היה לי... סתם להיות בריא משעמם. בהחלט. תמיד ראיתי כיסאות גלגלים, מקלות נחייה, זה לא היה משהו יוצא דופן. היום אני רואה את זה מזווית קצת אחרת, אבל כן. ואת מתפקדת? כאילו, איך זה? אני עובדת במשרה מלאה, אימא, כמו שאמרת. לשתי ילדות? לשתי ילדות, בעל מקסים, חתולה. החתולה זה הכי קשה, אנשים מובילים. בדיוק. אני מבשלת, הופעה, מסדרת, זאת אומרת, חיים מלאים. מודעות לטרשת נפוצה, מה צריך לדעת? צריך לדעת קודם כל שלא מתים מזה, דבר ראשון. זאת אומרת, אנחנו ואפשר לחיות עם זה. בוודאי, ואפשר לחיות ואפשר לחיות טוב. אוקיי? אנחנו הקמנו איזושהי קבוצה באינטרנט של חולים בטרשת. זה עניין של קבוצה סודית בפייסבוק, שהחולים יכולים לדבר בינם לבין עצמם, אף אחד אחר לא קורא את זה. זה כאילו קבוצה פנימית. קבוצה סגורה, בדיוק. ואיך אפשר להגיע למי שיש טרשת נפוצה? mszone.co.il. דרך האתר, לא כל אחד יכול להתקבל, אפשר להגיש בקשה. ומתי אתה צריך להיות מודאג ואיזה תופעות פיזיות ולהתחיל ללכת להיבדק? כמו שאמרת, תחושה של כפפה, של נימול ביד? יש כאלה שזה מתחיל להם בכפפה, יש כאלה ראייה כפולה, יש כאלה שגוררים רגל, גוררים יד. זה מאוד מאוד אינדיבידואלי. אבל המסר הסופי הוא ברור. הנה ההוכחה, אפשר לעשות הכל, ואפשר לחיות, אפשר לחיים. לחלוטין. וכן ליהנות מהאינטרנט, באמת מה שלא היה לי לפני 17 שנה. כל האינפורמציה, התרופות, טיפולים. הכל, אם זה באתר כמוני, אם זה באתר שלנו, אפילו בוויינט, במעורבות הם החליטו לתת לזה במה. נראה כתב טור בוויינט, נכון? תודה, כן. קראתי אותו, מרתית ממש, סי, תודה רבה לך. תודה רבה לך, בן.